אומר שיהיה... מה מותק? זה בכלל של האמצע. האדום לבן, האדום לבן. עברנו לפולנים, יאללה. מה זה חופשי? בחייאת דינק, מה זה חופשי? לא, תשימה פה. אני שומעת עכשיו על משפחה שפותחת את הפרק. זה מזעזע אותה. בכל חדר... בפרומוס, זה? אני לא מסתכלת. גם האח הגדול. אני פשוט מצוין. מה זה צלול בתוך החיים הפרטיים, בתוך החדרים שלהם. מה זה... צריך להגיד משהו. דקט. תודה. אבל היום no sushi. No sushi for you. Whatever, it's okay. No sushi for you. No sushi for you. אבל אולי יש ווסאבי. אולי יש חריין יפני. חריינה יפני. הגלגלים הקטנים, הלבנים שעולים נשבר, זה... סוול. לא, זה לא סוול. עוד לא. זה קטנים. הנה, מוצאים טובים. רגע, איפה נשים? יעלה לנו את כל מה הסרטים. בין הרגליים? מה זה ייפול? שים אותי יעוף, בה. רמי, בוא קח. תודה. תעצור אותי, אני לא רואה כלום, שתבין. אני עוד רוצה. חבר'ה, זוג אצלך. אני כבר יש לי גבוה. אצלי גבוה. לו. אצלי הים גבוה. תמזוג עד הסוף, לא נגמר הבקבוק כבר. לא, אוקיי. תודה. לוסי, מה איתה? אתה פוקח עין, מר סקיפר. אבל תשימו ווסאבי. שמת לו ווסאבי? כן, שנייה, אני לא רוצה שיפול, שילכלך לנו את ה... לכן שאלתי אותו. תודה חמוד. למה לא? אתה יודע מה, תוכל אתה אני הכי נמל. כן, אתה לא חמוד? מה קורה פה? תודה גבר! אוי, אני דואג עליכם. למה? לא צריך. אל תדאג, הכל בסדר. יותר מדי ווסאבי זה חמוד? הנה, התחלתי אותך מאיפה נהיה. אני אדבר עם הצוננית שלי. בסדר, זה דוג מיט. בסדר, אחר כך. תזכרי שמגיע לאוטו. טוב, תוכל אתה או אחר כך? יש לכולם? עכשיו תורך. Cheers, guy. חיים. Mark, you are lovely. מה זה יצר לך? חמוד! מה הוא שם? הנה, תסתכל לפרצוף, הנה. שהחריף יעלה. הנה, זה מכה עכשיו. מכה לעיניים, לראש, וואו. והוא, Happy coming red. הוא שום דבר. מה זה? רק תספר, תשתף אותנו. וואי. טונה? לא ידעתי שאני אוכל להיות מצוננת. לא, יש את ה... Bildspam. מעניין, כן. יש אקסטרים. האלכסון הזה. הוא יודע מה שחכה לו בצהריים.
אותך. קוראים לי פרץ. קוראים לי פרץ. ראיתי אותו מגיע, ראיתי אותו מגיע. חשבתי על הצדה. תפסנו קל. אתה רטוב. גם תפס אותנו. גם קיבלתי, גם אני קיבלתי. לא הבאנו. יש פה סירה. כן, כן, בסדר, ציינת, חבל על הזמן. לאט לאט. כן, קח שמאלה. קח שמאלה לסג. Haven't seen you for donkey's years. Is Hilton there?